let's go. Okay, big easy. This is your start. Then בראש, big easy. Let's go. Okay, say, אגדי. נדיר. וואו, אוקיי, רגע. זה אומר שנבחרת ישראל עדיין מובנה. 6-5 לנבחרת ישראל. תודה רבה לביטי זיו. וואו, אחי, אתה יודע מה זה אומר? נו, הגיע הזמן להביא. את מי? את מיקו פיקו. חבר'ה, זה אלוף ישראל בברוסטארס, תעשו לו הרבה רעש! אבא הוא אלוף ישראל. מיקו. אתה יודע, זה מטורף, תחשוב שרואים אותו בלילה, שומעים אותו, ופתאום יודעים מי זה. מטורף. מיקו, יש לך פה מזל בברוסטארס? אוקיי, רגע, בוא נפתח את הכוכב שלהם, אבל רגע, לפני שהוא פותח, אני רוצה לשאול לו שאלה, אתה מכיר את איציק ראובן במקרה? וואלה, כן, אחלה איציק. קהל, אתם מכירים את איציק ראובן?